חברים, השלום הכלכלי של טראמפ, לפי דיווח, הנשיא טראמפ החליט שהמהלך הראשון יהיה מהלך של שלום כלכלי בין הישראלים לפלסטינים. הוא ירתום את מדינות ערב, לטובת קידום פרויקטים כלכליים. שר האוצר כחלון נועד אמש עם ראש הממשלה הפלסטיני רמזי חמדוללה. מה זה? רגע, מה זאת אומרת הוא נועד איתו? לקחו אותו באוזניים ושמו אותו במשרד מולו. את מי? הכריחו את כחלון לשבת איתו. זה לא שכחלון הלך ואמר, רגע שנייה, בא לך צהריים, בוא נאכל. אתה אומר שזה טראמפ אומר, מכריח את ישראל לפגישות הללו. כמובן שכן. מה השאלה בכלל? טראמפ הודיע לשר האוצר הישראלי שהוא הולך להיפגש עם שר האוצר הפלסטיני. זה טוב, כי זה טוב שמעסיקים את כחלון, כי אתה יודע שאם לא מוצאים לו איזה פרויקט לעשות, אז יש לו את כל המחיר המשתכן, ויש לנו עודף מיסים, עודף ניסים, אז בואו נבזבז את הכל. למרות שכחלון בא ואמר בפגישה, אירי, צריך להוסיף את זה, שעד שלא יהיה חדש בנושא הנעדרים וחללי צה"ל שנמצאים ביד החמאס, קשה להתקדם. כן, אנחנו כולנו כלכלי. יודעים שיש קשרים כלכליים ויש הסכמות כלכליות בין ישראל לפלסטינים מעבר לסיפור המיסים שאנחנו מעבירים להם, ויש ניסיונות לפרויקטים משותפים שהרבה פעמים צריך להצניע את העובדת קיומם של הפרויקטים המשותפים. הרבה ישראלים עושים עסקים עם פלסטינים. נכון שאנחנו זוכרים את אזור התעשייה ארז שחרב אחרי שיחד עם אוסלו ההסכם החביב על איתמר בן גביר, אבל זה אגב דבר נהדר, כי מתברר שהרי לא יכול להיות הסכם שלום, אבל אם עושים קולות של תהליך, קוראים למשהו תהליך, אז זה איכשהו מרגיע. וגם צריך לבוא ולומר שהאינטרס, לפחות בעיני הישראלית, של הפלסטינים מבחינה חומרית, לא יהיה רע. אני לא בטוח שאיתמר בן גביר חושב. חד וחלק. אני חושב שטראמפ שוגה שוב באשליות, ובאמת מי שמדבר על שלום כלכלי, משלה את עצמו. ואני אסביר גם למה. יש לנו שלום כלכלי מצוין עם הירדנים. נתנו להם מים, ונתנו להם, ופתאום, בשעת מבחן, רק לאחרונה, בחודשים האחרונים, כשיש איזושהי מהומה סביב הר הבית, הם מחממים. יאללה, אודרוב, אינטיפאדה. איתמר, בלי מלחמה אתה לא תירגע. השלום הכלכלי הזה לא מוכיח את עצמו. כן, שמעון. חברים, אני לא מצטער, תסלח לי, מי המציא את המושג שלום כלכלי, אתה זוכר? אני לא יודע, אתה תגיד לך. אני אגיד לך, בנימין נתניהו. זה לא טראמפ, ידידי. נכון, אתה צודק. טראמפ מאמץ לגמרי את מה שנתניהו כל הזמן אמר. כולל העבר. גם אתה מאמץ לגמרי את כל מה שנתניהו אמר. חברים, אנחנו מוכנים לאפשר לשמעון לדבר? תודה. אפשר? כן. שלום כלכלי זה שלום שאומר, יש פה אינטרסים, אנשים רוצים לחיות ביחד, זה טוב, זה טוב להם, זה טוב לנו. איתמר, תקשיב, אם לא נלחמים, אנחנו מרוצים. אנחנו לא רוצים מלחמות סתם. אנחנו לא רוצים את זה. עכשיו אני חושב שאתה חצי מאומה, אתה נראה כאילו רוצה איזו מלחמה קטנה. שמעון, לא נשלה את עצמנו. לא נשלה את עצמנו, חברים. הם לא רוצים את הכלכלה, הם רוצים את החיים שלנו. יכול להיות, אבל בינתיים כל מה שמעורב בו תהליך, בלי מלחמה, אני בעד. אני אומר לך מעכשיו, רק שלי נראה... אז מילה טובה לביבי? אני אספר לך משהו. מילה טובה לביבי? אני שמעתי מחבר שגר מול הכותל, שיום אחד הוא ירד וראה איש עומד על הכותל ועושה רעש. אז הוא בא ואמר לו, מה אתה עושה? הוא אמר לו, אני מנסה לדחוף את הכותל הצידה קצת, כדי לסדר את הסיפור הזה עם הפלסטינים. אני מחכה לראות מישהו שעומד על השגרירות האמריקאית בתל אביב, ושידחוף אותה לכיוון ירושלים.